שיחות באולפן עם אילת מידן. שלום לכולם וברוכים הבאים לפודקאסט, והיום אני שמחה לארח באולפן את שחף אלדר, שהוא מרצה ברידמן לפסיכותרפיה טרנספרסונלית ומלווה יחידים וקבוצות בתהליכי התפתחות אישית, והוא אוהב ללכת במסע של הקשבה ללב וחוקר את מה שהשועל גילה לנסיך הקטן. היי שחף, ברוך הבא. תודה רבה. זה פתאום נהיה רשמי. נכון, ככה זה. זה מעניין. אנחנו מצרפים אלינו קהל וירטואלי. זה ממש, כן, זה ממש ככה. זה עבודה עם המתבונן. שיש פתאום משהו שמתבונן, אז החומר מתחיל להשתנות. רוב המדיטציה מבוססת על זה, וגם הפיזיקה הקוונטית בעצם. אז מה זה אומר בעצם מבחינתנו עכשיו? אנחנו כבר לא אותו דבר כמו שהיינו לפני שנייה שפתחנו את המיקרופון? משהו, אני יכול להגיד על עצמי, אני לא יודע עלייך, אבל משהו השתנה. כאילו, משהו נהיה קצת יותר אסוף אצלי, יותר אולי, כאילו אני צריך לספק משהו, אבל אני יודע שזה לא נכון, אבל כאילו רגע, עשית ככה, ואנחנו בתוך שדה אנרגטי חדש. הלייב. אחד המשפטים שתפסו אותי ככה במה שכתבת באתר שלך זה שאמרת שאם אנחנו לא מסכימים לפגוש את כל החלקים הטראומטיים, הקשים שלנו, אנחנו גם לא נפגוש את החלקים המוארים שלנו. מכירה את המשל על הנשר? לא. אני לא יודע אם הוא נכון, אבל בגיל 40 הוא עולה לנקודה הכי גבוהה שהוא יכול להגיע, הוא פשוט מרסק לעצמו את המקור ואת הציפורניים, ואם הוא מצליח לשרוד את זה, אז הוא נולד מחדש. בגיל 40. משבר גיל 40. ממש. לא סתם, כמו הנשר. ממש. כמו שאמרת, שאני מסתיר את הטראומות שלי, אז אני מסתיר גם את העוצמה שלי. ושאני משחרר את זה, אז משהו מתאפשר שם. יש לי איזה רגע אחד, זיכרון כזה, של רגע ספציפי, שסיפרתי למישהו משהו שלא סיפרתי מעולם. וזה היה פשוט מדהים. להסכים רגע לדבר על זה. משהו קשה. אפשר לקרוא לזה ככה, אני עוד לא יודע. אני, משהו שאבל לא הסכמתי לדבר עליו עם אף אחד במשך שנים. למה אנחנו פוחדים לדעתך? אנחנו פוחדים שנתפרק? אנחנו פוחדים איך שיתפסו אותנו? אני יכול להגיד אולי למה אני מפחדת. אפשר לשאול אותך למה את מפחדת. כל אחד יש לו את הסיבות שלו. יש את הציטוט של מריאן וויליאמסון על הפחד העמוק ביותר שלנו, שהוא מהעוצמה שלנו. כמה זה עמוק לרדת למטה ולראות שבאמת יש פחד מהעוצמה. שהרבה יותר קשה להחזיק את האהבה מטורפת מחרדה מטורפת. כי שם אנחנו יכולים לאבד הכל? שלמדנו לווסת את הדברים האלה בצורות מסוימות ולהתנהג לפי הכללים. מה שנקרא חינוך. חינוך זה דבר חיובי. פשוט חינכנו וחונכנו ואנחנו ממשיכים אולי להתנהג בצורה שלא משרתת אותנו עם החינוך הזה. שכבר מותר לנו להתפרע, או לשחק בין 2-4. יש איזה גיל כזה, אבל כנראה, שצריך לעבור אותו. שמתרחבת הבינה כנראה, והקבלה העצמית, והיכולת שלנו לתפוס את עצמנו בשלום, גם עם הפרספקטיבה של המגרעות שלנו, של להסכים להיות חלש, להסכים להיות פגיע, להסכים לפגוש את הטראומות. אני חושב שפגיעות זה מילת המפתח. באמת, אם שאלת קודם ממה אנחנו מפחדים, מלחשוף את הפגיעות שלנו. אני חושב שעם השנים, איפשהו החזק הוא זה שבשליטה, זה שיש לו כסף, מעמד, חזות, כל מיני ערכים כאלה שמושתתים על אמות מידה של חברה מערבית ומודרנית. וניסיון להיות משהו שאני לא. הניסיון להיות משהו שאני לא, הוא אחד הדברים שהכי דורש לזיהוי בשביל לעבור את הגיל הזה שדיברת עליו. ויש כאלה שאולי לא יעברו אותו. שאולי הם יישארו שם. ואז, את יודעת איך מתמודדים עם הלבד הזה? בהתמכרויות, במחלות, ב... אכילה רגשית. כן. כן. אחד הדברים המשחררים זה ללמוד להפריד בין הרגש לסיפור. כמה הדבר הזה מורכב. אבל זה אפשרי, להפריד רגע את הרגש מהסיפור. כי בדרך כלל אני עצוב כי, אני שמח בזכות, אני כועס על, נכון? תמיד יש איזה דבק.
בין הרגש לסיפור. מה יהיה אם אני פשוט ירגיש? פשוט יהיה עצב, פשוט יהיה כעס, פשוט יהיה שמחה, חרדה, אהבה, כל דבר אחר.